אני פעם שאלתי מישהו, למה אתה לא מחייך? אז אמר לי, מה אתה חושב? אני כל היום יכול לחייך? איפה ההתמדע שלנו בחיוך? תאיר לו פנים. גדול המלבין שיניו לחברו יותר משקיע אוכלה. חייך. מה זה עורך הכסף להראות את השיניים שלך? חייך. מי שישמע, כאילו יש לך שיני זהב, מה אתה מחביא? חייך. אתה מחייך, אתה מקרין על השני אוטומטית, טוב. כשאתה אומר השני פנים חמוצות, הוא חושב כבר שאתה כועס עליו. הוא ישר משליך את זה על עצמו, זה הטבע שלנו, אנחנו בני האדם. חייך. גדול המלבין שיניו לחברות יותר משקיע וחלב שנאמר, חכלי לי עיניים מיין ולבין שיניים מחלב. משקיע וחלב, עולה כסף, יקר. גדול. העניין של ההתמדה, רבותיי, דורש מאיתנו תעצומות נפש. זה אין ספק. כי להמשיך כל הזמן, את רואה אנשים פתאום באים שיעור, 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 פתאום נעלם. אין לו את ה... הוא פתאום מקבל איזה ברקסט. הייתי הרבה. יש אחד, אתה יכול לראות אותו, לא משתנה. כל יום כמו חייל. אותו דבר. אתה יכול לראות את הרב אלישיב עליו ושלום אומרים, שכוח ההתמדה שלו היה אחד הדברים הכי מפחידים בעולם. היית יכול לראות אותו בשעה 10 ודקה עם הקוסטה. כל יום באותו שעה. כאילו היית מסתכל לפי דקות. זה טק, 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 טק. הכל מדויק. בום, פעם, בים. אתה רואה בן אדם כי הוא חייל. לא זז. לא זז מהדרך שלו שהוא קבע לעצמו מילימטר. כי הרגע שהתחלת לפרוץ גדר, זה מתחיל, אתה רואה, אופ, זה מתחיל פה. והסטייה הולכת ומתרחקת. עצם העובדה שנתת לעצמך פרצה, תראו בן אדם שעושה, שהתחיל בהליך של דיאטה. לא נקרא לזה דיאטה, לאכול נכון. לא לגעת בשטויות. כל הדברים האלה שאנחנו אוכלים, כל המשלוחי מנות האלה, זה... מישהו אמר פעם, מה עושים נרקומנים בפורים? משלוח מנות. כן? אז זה גם סוג של מנה. גם אנחנו היום שולחים מנות, איזה מנות? כמו שהוא מזיק, גם זה מזיק, רעל. סוכרים, שומנים, שומן רווי, סוכר, שמן. ירחם השם, ירחם השם, אתם לא מבינים מה אנחנו אוכלים היום. אין משהו אחד שאנחנו אוכלים שהשם ירחם עלינו. אתם יודעים, דגים? איזה יופי של דגים אנחנו קונים, אה? קונים דג, מושט, צופי קרע. איזה יופי, בזול. אתם יודעים? שהדגים האלה זה אחד הרעלים הגדולים. מה הם עושים? הכל זה עסקי, עסקי, הכל זה מסחרי. הם לוקחים את הדג, והם שמים אותו בתוך חומר שנקרא זרחן. אתם יודעים מה זה זרחן? אחד הרעלים הכי גדולים שיש. שמים אותו עם מים, למה הם עושים את זה? הם רוצים שאתה תקבל דג שנראה גדול. הוא באמת לא גדול, הוא קטן. הם דופקים אותו עם פטיש של שניצל, תופסים לו מרווח, שמים אותו בתוך זרחן, שהזרחן למעשה יש לו כוח להכניס את המים לתוך הדג, וגם כשאתה מבשל הוא לא נותן לו לצאת. הוא נשאר גדול. מתי הוא יוצא אחרי בישול של שעתיים? בשלו את הדג שעתיים, תראו מה קורה לו. מסתרק ורע לו. שום תראה. היה כזה, אין בו כזית. נהיה כזה. ואת זה אנחנו נכנסים לבטן שלנו. איפה הזרקות שיש לך בתוך הבשר? מוזרק? גם אלה שאומרים שלא מוזרק, עשו בדיקות, כולם מוזרקים. מוזרק מים. מה יש בתוך המים? פוספטים ורעלים שלא נדע. היום אין כמעט משהו שאתה מכיר לספר לו דופק לך את המוח. אין לנו כבר ביצים, יעזור הקדוש ברוך הוא. ואיך נראים התרנגולים בתוך הלולים. הכל מכני. הכל זה. עופות מוזרקים. עוף בטבע צריך לגדול. 7 חודשים, 6 חודשים בשמן המור, 6 חודשים במסעים, אתם מוכרי אנשים, עד שיהיה גדול. אצלם 3 שבועות, רבותיי, ומי כזה דבר נהיה כזה שוס, ככה. איך? אז רק עוד. כל מיני דברים שיעזור לנו הקדוש ברוך הוא. פסטרמה, אתה אוכל פסטרמה? לדעת. בין כל נקניק לנקניק בפסטרמה יש לך אנטיביוטיקה, מי שלא יודע. למה? כי הוא מאוד מהר יכול לקבל חיידקים, זה הכרח ממשרד הבריאות. אז אנחנו הולכים אנטיביוטיקה. מי שכואב לו הגרון שאוכל פסטרמה. הכל בסדר. אני מקבל את זה מהנקניק. מבינים על מה אני מדבר? אין כמעט משהו תמים היום במציאות. הכל ירחם השם ישמור ויציל. לחם? שאני שומע, מה זה לחם? לחם? מה יש כשרות בלחם? קמח מים.
טוב, אז אם אני אגלה לכם סוד שבלחם יש 100 מרכיבים, מה תגידו לי? שמעת מה אמרתי? 100 מרכיבים בלחם תמים. אז מה? כזה וכזה וחומר משמר ו... אני אומר לכם, זה שאנחנו הולכים על הרגליים זה נס מעל הטבע. מה שאנחנו אוכלים היום, אנשים אומרים, אני חלש, אני עייף. פלא שאתה נושם. חלש. אתם יודעים מה אנחנו אוכלים? יעזור לנו הקדוש ברוך הוא. אז אני שואל, אדם פתאום החליט לאכול, נגיד, טבעי, ולהיות מסודר, וזה. הוא תפס קו, נכון? יש לו התמדה. הוא יודע, את זה הוא אוכל, את זה הוא לא אוכל, את זה הוא אוכל, את זה הוא לא אוכל, את זה הוא אוכל, את זה הוא לא אוכל. אני אספר לכם על עצמי, אני, היה לי שנה שלמה, שנה שלמה, שלא נגעתי בשום דבר שיש בו סוכר, אפילו פירות לא הייתי אוכל. זה לא מגרה אותי אפילו, אני מסתכל על שוקולד כמו על רעל. כאילו, כמו בן אדם שעכשיו רואה בשר חזיר. אתה מתגרה מזה? זה לא מגרה אותי, אני יודע שזה אסור. אני יודע בשר טרף, זה לא מגרה אותי אפילו. אפילו שיהיה לו ריח טוב, אני יודע שזה אסור. זה מחיצה. אבל יש כאלה חכמולוגים ש... נו הרב, באמת, תטעם, רק טעימה, מה, אתה פה, תטעם. הטעימה הקטנה הזאת שטעמתי פעם פעמיים, חזירה אותי חזרה למסלול הרע. לגעת עוד פעם בזה ועוד פעם, זה מדבר אליך ועוד פעם, וואה, אתה רוצה לאכול מתוק. פעם אחת. נתת פתח, אח שלי לפתח, חטאת, רובץ. נגמר. נגעת, נסעת, קוראים לזה החבר'ה. אם לא, כל עוד לא נגעת, זהו. כוח התמדה, רבותיי, זה משהו שהוא... תראו אנשים שקמים, תראו התמדה. יש אנשים שיש להם שעון ביולוגי. על איזה בטריות זה עובד? דורסל? מה זה השעון הזה? התמדה. הוא יום יום מתעורר ב-4 לפנות בוקר. רבותיי, התהפך העולם, הוא ישן ב-2 בלילה, תראה אותו ב-4? 4. מאיפה זה? מה זה? מה, אתה משתול? איך קמת? שנת לפני שעתיים? 4. יום יום, רבותיי, פום, פקל ומתעורר באותו שעה. מה זה? יש לו שעון ביולוגי מדויק. הוא יושן בזמן, הוא קם בזמן, וגם אם הוא ישן לא בזמן, אוטומטית. למה? זה ההתמדה. הגוף התרגל. יש אנשים, יש להם התמדה גם באכילה. הוא אוכל בשעות מסודרות. תדעו לכם, לפי הסדר צריך להיות שעות מסודרות לאכילה. אסור לנו לעשות מרחקים גדולים מדי באוכל. זה אחד הבעיות שלנו בדור הזה. אנחנו אוכלים פעם ב-6 שעות. גוף צריך פעם ב-3 שעות אוכל, למה הוא צריך סוכר? לא נתת לו את האוכל, ואתה מקחת, נותן לו אוכל, פתאום אחרי 6 שעות אתה אוכל הרבה, אתה מפוצץ את הלבלב, פוקסח אותו, כי אתה נותן לו פיצוצים לתוך המוח. משגע אותו. אז יש כאלה, מה עושים? כל 3 שעות אוכלים מעט. עכשיו, תינוק, תראו אותו איך אוכל, הכי מסודר בעולם, הכי מדויק. יש לו שעות, טק, טק. ובדיוק בשעה הזאת הוא מבוכה. מה קרה? המנגנון עובד. אצלו המנגנון עובד. תראו תינוק כמה פעמים ביום עושה יציאות, חוץ מכבודכם. טק, טק, כל אכילה הוא מוציא. ואנחנו מה? שכאלה פעם בשבוע. שכאלה פעם ביומיים. למה? מערכת שלך מבולבלת. כל הגוף, אתם יודעים? אתם רואים את הגוף הזה? תסתכלו איזה יופי. אתם רואים את הנקבוביות שיש לנו בעור? זה נקבוביות האלה מוציאים החוצה את כל הלכלוך מהגוף. הגוף יש לו כמה דרכים להוציא לכלוך. חוץ מכבודכם, כבוד המקום. יש דרך האף, יש דרכים. אחד הדרכים זה גם הזיעה שלנו, גם שם יוצא לכלוך. אבל הנקבוביות האלה, רבותיי, אם אנחנו היינו אנשים שאוכלים נכון ומסודרים בבריאות שלנו, תדעו לכם, גם אם יהיה בחוץ -10, לא יהיה לך קר. הנקבוביות האלה אוטומטית נסגרות ולא נותנים לקור לחדור. למה לנו זה לא עובד? קלקלנו את הכל. תדעו לכם, בגוף שלנו יש הכל. הגוף כל כך חכם, החוכמה שהקשור התביעה בגוף זה משהו מטורף. הגוף מרפא את עצמו, מטפל בעצמו. אני אשאל אתכם שאלה. מישהו פעם ראה אוטו שעושה תאונה, מתכמת לו הפח, אומר לך, עזוב, עזוב את האוטו, עזוב אותו. עזוב את האוטו, אתה פתאום רואה לאט לאט. חוזר לעצמו, צובע את עצמו, ווואלה, כל בסדר. יש דבר כזה? כן. בסרטים מצוירים יש. המציאות אין. בגוף שלנו, רבותיי, אדם נחתך, יוצא לו דם, הגוף מרפא את עצמו. יש לך בתוך הדם חומר קרישה, שאם לא היה לך את זה, כל הדם שלך ישפך, אתה מת. מה קורה? החומר קרישה גורם לקרישה, הדם מתייבש, נסגר הפצע. אבל יש חתך, חכה כמה ימים, הגוף מסדר אור חדש,
אור חדש בציון תאיר, ותזכה כולם אמירה לאורו, לא היה ולא נברא. איפה זה? כמה פעמים נחתכתם מאז שהייתם קטנים? אתם יכולים לספור. כמה פעמים נפלתם על הברך, בניין לכם כזה שפשוף, כזה גודל? יש זכר מזה? איך היום אומרים לנו, עד החתונה יעבור, תרגע. יעבור. הגוף הזה מדויק עד להפליא. אבל מתי הכל עובד נכון? שיש התמדה. אם אנחנו מתחילים לזלוג, הרסנו את הכל. ומתי צריכים לדעת שכוח של התמדה יש לו כוח אדיר. אדיר, אדיר, אדיר. ואסור לנו לתת לזה לברוח לנו בין האצבעות. להתמיד. תפסת על עצמך איזה משהו, איזה ספר, התחלת אותו, אל תפסיק. אחד היצר הכי גדול זה, באמצע הספר. בוא נראה לי, אני רואה את ההלכות האמא שם, זה נראה לי משהו יותר חזק. מה זה יותר חזק, יותר חלש? מה זה הקשקוש הזה? אתה הרגלת את עצמך עכשיו לבריחה. מה אתה בורח? נגיד לכם מה קרה. הוא ראה פה איזה חומר שלא מתאים לו. עכשיו ללמוד את זה. כבד, כבד. נראה לי ללחות מוקצה, עכשיו יהיה חזק. הוא מתחיל ללחות מוקצה? יאללה, איזה קטע. נראה לי ללחות צדה. זה רע צד אותו כמו שצריך. שינת את זיין השני, נראה לי ללחת זה חזק הפעם. אתה יודע? בורר, בורר. הוא בעצמו עושה כל רגע בורר. בורר, פה, משם. אתה לא תגיע לאף מקום. תדע לך, אתה תשאר עם הארץ כל החיים שלך. אתה צריך לדעת, התחלת משהו? לך עליו. לך על זה עד הסוף. התחלת משהו? גם כשיהיה לך קשה, אל תפסיק. דע לך, ברגע שנכנעת, יצרת אצל עצמך בתוך הגוף, בתוך הראש שלך, במוח של המערכת כזאת של התחמקות, לא לדעת להתמודד עם דברים. כל קושי הוא בורח. התמדה, רבותיי, זה משהו שאני לא רואה בעיניים. אני התחלתי משהו, אני הולך על זה. רבותיי, רבי עקיבא, זה היה סמל של התמדה. הוא התחיל משהו, הוא הלך עליו עד הסוף. והוא לימד אותנו את ה-12 וה-12. ותסתכלו לאן הוא נסק, תראו לאן הוא הגיע. רבי עקיבא יכול לתת 150 טעמים להתיר את השרץ. אתה אומר, אסור? אני אומר לך 150 טעמים לתאר את השרץ, שהוא טהור. אתם יודעים איזה חוכמה? אי אפשר להבין, רבי עקיבא. קדוש ברוך הוא, משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, אדם כזה יש לך בעולמך ואתה נותן את התורה על ידי, תן אותה על ידי רבי עקיבא. כך אומר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, רבי עקיבא. מה? התמדה. הוא לא ויתר. הוא הלך עם זה עד הסוף. הבעיה שלנו, רבותיי, למה לא אדם לא מתמיד? כניעה. הגמרא במסכת סוטה אומרת בפרק משוח מלחמה, שכשיוצאים למלחמה, אז הכהן היה ניגש, יש משוח מלחמה שהיה אומר לעם, מאיש אשר בנה בית ולא חן אחו הלך וישוב לבית, טוב, פן ימות במלחמה וישחרר חנכנו. מאיש אשר רס עשה ולא לקחה, הלך וישוב לבית, טוב, פן ימות במלחמה וישחרר כחנה. מאיש אשר נטע כרם ולא חיללו, הלך וישוב לבית, טוב, פן ימות במלחמה וישחרר חללנו. ומי האיש, ומי האיש אשר בנה בית, מי האיש שירא ורך הלבב, מעבירות שבידו. אומרת הגמרא, אחרי שהכהן אמר את זה, יש רשות ללכת. אחרי שלא הלך, ופתאום התחילו ללכת למלחמה, ופתאום, אני הולך הביתה. מה הגמרא אומרת? הרשות בידו לקפח את שוקיו. אם הוא הולך, חותכים לו את הרגליים. אין ללכת. כל עוד אמרנו לך ללכת, יכולת ללכת. התחלת להיכנס למלחמה? אין חזרה. למה? אומרת הגמרא, תקשיבו טוב למילים הבאות, שמדברות אלינו הרבה, שתחילת נפילה ניסה. אומרת, התחלה של הנפילה של האדם זה שהוא נס, הוא בורח ממשהו על כך על עצמו. התחלת ללכת וברחת, נפלת. רבותיי, אני אומר את זה, זה אני אומר, זה פשוט. זה בכל שלב משלבי החיים שלנו. אתה רוצה לדעת, אתה מתחיל לברוח, אתה מתחיל להתחמק מאחריות, אתה מתחיל להתייאש, תדע לך, זה הנפילה שלך. תחילת הנפילה זה ניסה. יש אנשים שהגיעו לישיבה, לומד שבוע, שבועיים, שלום הרב, יכול לדבר איתך? כן. היה לי פה מלא כאלה. אני עובר לישיבה יותר רצינית. אני שואל אותו, מה זה הישיבה? הישיבה זה הקירות? הישיבה זה אתה. דע לך, זה כל המשגיחים הם אומרים. מי שכל רגע מתזז, זה העצה של היצר. תבוא לישיבה ההיא, תבוא לישיבה ההיא, ומהישיבה ההיא תעבור לישיבה על הברזלים. לאט לאט. אתה תהיה מיושבי, איך כתוב שם, בני ברזילי הגלעדי, אלה יושבים על הברזלים. זה בני ברזילי.
רוצה להיות בני ברזילאי, שב תלמד, אל תבלבל לעצמך את המוח. תחילת נפילה ניסה, יצר הרע רואה שהוא לא מצליח, דמה אומר לך, זה לא בשבילך פה, אתה יכול להצליח במקום אחר הרבה יותר טוב. מי גילה לך? מי גילה רע זה לבניי? אולי במקום אחר תהיה לך הרבה יותר גרוע. אתם יודעים כמה היה לי כאן? שהם יכולים להיות תותחים, אני אומר לכם, היה להם פוטנציאל תותחים. היום בקושי יש להם כיפה על הראש. הם הלכו לישיבות ועזבו, אני אומר לו, חמוד שלי, פה זה ישיבת בוטיק. פה יש לי סבלנות להסתכל עליך, כי אין לי פה הרבה אנשים. פה יש לרב השני זמן להתעסק איתך בשיעור. אתה הולך לישיבה של 600 בחורים. אתה תיעלם שם. בשיעור בקושי ישמעו אותך. אל תדאג הרב, אני חזק, אני פה, אני שם, אני... טוב. אחרי תקופה הוא כבר שוכח אפילו מה דיברתי איתו. הרב, אני לא יכול לשם. אני לא יכול לשאול שאלה בשיעור, 60 בחורים בשיעור. הרב לא מתייחס אליי, לא עונה לי, אף אחד לא שואל אותי, אני יכול לא להיות שם בכלל, ואף אחד לא יודע שלא הייתי. נו! אני אומר לו, נו. קיבלת על עצמך להיות שם תהיה? לא, אני לא מסוגל. טוב, אז בוא תחזור אלינו. לא, נראה לי אני אחפש עבודה. מה העבודה הזאת לכם? אתם הבנתם איך זה עובד? יצר רע הוא אלוף העולם. הוא לא אומר חצה מהישיבה. תלך לישיבה יותר טובה. יותר טובה למי? רבותה, יש הורים, הורים, שקוברים את הילדים שלהם בידיים שלהם. מה? יש טבע לאדם שהוא אוהב את עצמו. וגם שהוא חושב על הבן שלו הרבה פעמים, הוא חושב על הבן שלו באהבה עצמית, לא באהבת הבן. והוא לא שם לב. הוא לא עושה זה מרוע. הבן שלו ברמה X. אתה יודע, הבן שלו, בוא נגיד, ברמה בינונית. הוא הולך ובוחר לבן שלו את הישיבה הכי טובה שיש. שזה לא מדהים לבן שלו. לבן שלו זה בית כברות, זה לא ישיבה. הוא יקבר שם, כי הוא לא יבין כלום בשיעור. יש, בוא ניתן לכם דוגמה. יש ישיבות, זה שם כולם תותחים. אין דבר כזה לבוא לקרוא גמרא, להסביר לך את הגמרא. בא שיעור מוכן בגמרא, הרב מגיע, ישר מביא לך קצות החושן, טק, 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 קושיות, תירוצים, אתה רק כותב, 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 כותב. זה השיעור. ההוא בא, דברים גבוהים. דברים גבוהים, הוא דיבר הרב. נראה לי זה היה מעשה מרכבה. מה אתם מצפים שאחד כזה יושב שם יום, יומיים, שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים? כל שיעור יושב ככה. לא מבין כלום. אתם מצפים שאחד כזה יתעלה, או שיחפש רק לברוח מהמקום הזה. ואבא שלו נלחם להכניס אותו, והראש ואומר לו, שמע, זה לא בשבילו. מה קרה לך? וזהו, מפעיל פרוטקציות. טוב, תביא אותו. אתה רוצה להרוג את הבן שלך? אבא, זה מה רוצה? דאווין, הוא הולך ברחוב. נו, איפה הבן שלך? חבל לך על הזמן, זה ישיבה הכי טובה. הכי טובה בשבילך, והכי רע לבן שלך. מה? קו מחשבה שלנו לפעמים מוטעה. אז אני אומר, רבותיי, אדם צריך לדעת איזה הוא חכם המכיר את מקומו. תכיר מה אתה? יש אנשים חוזרים בתשובה לפני שבוע. עוד לא יודע איך נוטלים ידיים. בא לשיעורים, אני הייתי רואה אותם בשיעורים, פתאום הילד איננו. זה כואב לי, זה חבל לי, למה אני יודע, אני יודע מה אני נותן. אני יודע מה הסחורה שלי. אני לא בא עכשיו לטפוח לעצמי על השכם, אבל אני יודע בדיוק מה אני יודע. רבנים, כל מי שרואה את התלמידים שלומדים אצלי, אומר לי, הרב, את התלמידים שלך אף אחד לא יוכל לזהות שהם בעלי תשובה. הם מציבים על הקרקע, יש להם דעת, הם לא מעופפים, הם לא מדומיינים. זה דבר שאני כל החיים שלי אבל עמלתי עליו ודאגתי שהוא יקרה. שאנשים לא יהיו מעופפים. תהיה בן תורה, תן לי מעופף, דמיונות. אז יש כאלה, באים לשיעור, באים פתאום הוא נעלה. למה לא הגעת? לא לשיעור איזה אחד, הוא מקובל, הוא מדבר דברים גבוהים. אתה מבין את השיעור? אמרו לי שהנשמה מבינה. אתם מכירים את המושג הזה של המטומטמים האלה? סליחו לי שאני אומר לכם את זה. היית מגיע לשיעור שבנה אותך, הוא הולך לשיעור של דברים גבוהים, הנשמה מבינה.
הרסת את ההתמדה, הרסת את ההתחלה שלך, את ההמשך שלך, קברת את עצמך. מהר מאוד תמצאו את האנשים האלה, רבותיי, נמצאים במקומות מאוד גבוהים, בשיעורים גבוהים מאוד. בעל הקרקע הם לא יהיו. רבותיי, אדם צריך לקבל הנחתה, ואמרתי לכם את זה, וזה הפלא והיופי של התורה שלנו. מיד אחרי שעם ישראל הוא במעמד הר סיני, והשמיים נפתחו ויראו מראות אלוקים, אתה הורית לדעת, קרא להם כל שבעה ערכים, והראה להם מראות שאף אחד לא ראה. רבותיי, זה תענוגות הכי גדולים שיכולים להיות. הכי גדולים שיכולים להיות. איזה הנחתה הם מקבלים? מיד אחרי פרשת יתרו, ואלה המשפטים שעושים להם, כי תקנה עבד עברי ש... שהוא עבד עברי עכשיו. כי יגח שוררית ששוררו. איזה שברים עכשיו. כי יפתח ישבור, כי יכרה ישבור, ונפל שם שור. איזה שור, איזה בורות, ריבונו של עולם. מה אתה מדבר איתנו עכשיו? זה התורה. תהיה על הקרקע. פה בארץ יש שברים, חמורים, סוסים, מסע ומתן, בן אדם לחברו. תלמד להתנהל. דרך הבן אדם לחברו תגיע לבן אדם למקום. מי שמנסה להגיע מהבן אדם למקום לבן אדם לחברו בחיים לא יגיע. זה פשוט. ואהבת לרעך כמוך, אני השם. כוח ההתמדה בתורה, בפשט שלה, מביא את האדם למעלה למעלה. מרים אותו למעלה, דרך השור, הוא יגיע לבורא יתברך. ודאי שהאדם צריך לחוז את מחשבתו בבורא יתברך. ודאי שחייב לתת קו חומתון, מה שנקרא ללמוד את המוסר. אבל תדע לך שאדם לומד גמרא, גמרא זה ראשי תיבות גבריאל, מיכאל, רפאל, אוריאל, שמות של מלאכים. תדע לך, כשאתה לומד גמרא, ביישוב הדעת, בהתמדה, זה מתאר אותך. לא יעזור לאף אחד שום דבר, אבל אדם שלומד גמרא, זה הופך אותו לאיש אחר. לימוד גמרא עושה את הבן אדם מישהו אחר. ואני אומר עוד פעם, בתנאי ודאי שזה ביחד עם לימוד מוסר. אין תחליף ללימוד מוסר. חייב האדם את המציאות הזאת של ישורת, שמישהו שיקבע אותו במסלול הנכון. יותר מזה. אמרתי לכם את זה כמה פעמים, אני אגיד את זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, לפחות אם לא לכם, אז לעצמי, מי שרוצה לשמוע ממני, אני גם אומר את זה לעצמי. גאון מווילנה, הגר"א, כותב, הוא אומר, דע לך שהתורה נמשלה למים. מה מים מצמיחים? כך הוא כותב בספרו אבן שלמה. מה מים מצמיחים? מים? מצמיחים הכל. מה זאת אומרת? מצמיחים תפוזים ואשכוליות וקלמנטינות ומנגו ואפרסימון והגסים, עגבניות, ירק, הכל הם מצמיחים. רגע, והם מצמיחים גם קוצים? כן. ויבלית? כן, וסרפדים, כן, ורעל, גם כן. אתם יודעים כמה צמחי רעל יש בעולם? כמה פטריות מורדות? כן, הכל צומח מחמת המים. אומר הגאון מבין לתקשיבו טוב. דרך ארץ קדמה לתורה, אומר, אתה יודע למה? כי אם אדם לא לומד דרך ארץ, אם אדם לא לומד מוסר, אז מה קורה? הוא לומד תורה. והתורה נמשלה למים. מה התורה עושה? מה היא מצמיחה? את מה היא מצמיחה? את המידות הרעות שלו. שמעת מה הוא אומר? התורה מצמיחה לו את המידות הרעות, ובשביל זה אתה לפעמים יכול לפגוש אנשים בעלי תורה ומושחתים במידות ברמות שאתה לא תופס. איך זה יכול להיות שהוא לומד תורה ככה? אח שלי, לא איך זה יכול להיות, זה בגלל שהוא לומד תורה. זכה נעשית לו שמה מוות, שם חיים לו, זכה נעשית לו שמה מוות, כי היא מצמיחה את מה שיש בו. רק לכן מה צריך לעשות? משל למה הדבר דומה? אדם עכשיו הולך, קנה דירה, הוא יש לו חצר יפה, קיבל חסר 250 מטר. הוא החליט שהוא רוצה שתום של לצאת שם דשא. שמע דשא תל דשא, אח שלי, היום יש דשא סינתטי. היום אפילו הבן אדם סינתטי, הכל סינתטי. תל דשא סינתטי, לא, הוא רוצה דשא אמיתי. הוא רוצה לגזום את הדשא ולהריח את ריח הגיזום. הוא רוצה לחיות. מוכן להשקיע. אני אומר, רבותיי, פעם, כשאני הייתי ילד, אני הייתי גנן. אז אני, בשביל להכין מישהו, אמר לי, תעשה לי גינה, עם דשא, אז היינו מביאים רצועות של דשא, הייתי מביא את ה... יש כזה, אתם מכירים עם השפיץ? הייתי מביא אותו שיער חריצים, מכניס את הדשא בפנים סוגר, מפעיל ממטרות, לאט לאט הדשא מתחיל לחסות, זה לוקח איזה 3 חודשים עד שזה מקבל כיסוי. היום, מרבדים עשתה לה שיש בארגמן, לבושה. יש מרבדי דשא. אתה בבוקר באת, ראית שטח חום, אתה בא אחרי הצהריים, השתבח שבו לעד, הכל ירוק. שמו שטיחים והשתבח שמו לעד. אני אשאל אתכם שאלה. אחד בא, קנה דירה כזאת, יש לו חצר, יש על החצר מלא יבלית, מלא קוצים, מלא ברקנים, מלא כל מיני עסביה. הוא עצלן. מה הוא החליט לעשות, הבחור שלנו, החמוד הזה?
הוא החליט שהוא לא רוצה לעבוד קשה. אה, עזב אותך, מה צריך? לקח את הדשא, היקר ששילם עליו טבין ותקילין, והניח את המרבדים, ככה, כמו שהם, על היבלית, על הכל. הוא עשה משהו או לא? הוא עבד, עליו נאמר שלא ניגע על הריג ולא נגע לבעלה. זה לא יחזיק מעמד רגע, זה הכל יישרף. מי שרוצה להצליח צריך לעבוד את האדמה, לנקש, לסכל את האבנים, ליישר שטח, להניח, שים קצת זיבול, להניח, לתת ממטרות, וישתבח שם עולד, מטרות עוזו. הלו, זה בדיוק אותו דבר. הגוף שלנו, הנשמה שלנו. אם אתה לא תנקש את העשבים השוטים שיש בך, ותלמד תורה, תלמד גמרא, זה עצמם לך את הדברים הרעים. אתה כותב הגרא, זה מביא לה לרעיון. התורה עצמה יכולה להצמיח בו מידות רעות, אתם שומעים מילים. אז מה אני צריך לעשות? ללמוד מוסר, זה לא לקרוא ספר. אז יש כאלה שלא יודעים ללמוד מוסר, הוא קורא את זה כמו איזה ספר. אז, בא, אז אתה בא לשיעור מוסר, היום רוב האנשים לא יודעים ללמוד מוסר. לא יודעים. לא יודעים איך לשבת וללמוד מוסר בניגון. אני, כשהייתי צעיר בישיבה, אני הייתי הסמל של לימוד המוסר בישיבה. היו יודעים, אצלי אין דבר כזה, משבע, אני לא לומד עם אף אחד, לא מתקרב לאף אחד, אני סוגר את הספר באמצע הלימוד, פותח את הספר והייתי בוכה חצי שעה. הייתי יכול לחזור על מאמר קצר, בתוך הרמח"ל, כמה וכמה פעמים. תפילת ערבית שלי שאחרי סדר מוסר הייתה לוקחת לי 18, 15, 20 דקות. כולי בעננים. ואפילו בתקופה שהייתי לפני חתונה, ידעו, גם אם לא הייתי כל היום בסידורים, אני מגיע לסדר מוסר. ידעו שאת זה אני לא מבטר. הרחמי, הרעלה בשלום, הרב זילבר, זכות להגיד לכל ישראל, הוא הזכיר את זה בשבע ברכות. כמה הוא ראה אותי שאני מתמיד בדבר הזה. זה דבר שבנה אותי. זה דבר שנתן לי הסתכלות אחרת על החיים. זה דבר שנתן לי כוח להתמודד. למדתי את המכתבים של רבי ישראל מסלנט, איך לומדים מוסר. ניגנתי, ישבתי. אני אומר, היום לא כל אחד יודע ללמוד מוסר, קוראים. אז לפחות אתה בא לשיעור, אתה שומע דברים, שימעו תחי נפשכם. אתה הולך הביתה, החשיבה שלך נהיית אחרת, ההבנה שלך אחרת, אתה קולט את הטעויות שלך. אתה מבין מה נכון ומה לא נכון. אדם לא יודע מה לא נכון. אדם יכול לדעת מה נכון ולא יודע מה לא נכון. שיש לו התמדה בשיעור מוסר, שתבח שמו לעד, הוא הולך ומתיישר. הוא הולך ומתיישר, כל פעם הוא חותך עוד איזה משהו רע מעצמו, הוא משיל מעליו עוד איזה אור מת, וככה הוא הולך ומתיישר. וזה בונה אותך. אבותיי, זה בנה את גדולי ישראל. הרב חידק כותב, יום שלא הייתי לומד במוסר, הייתי מרגיש קרירות ביראת שמיים. גדולי עולם, לא ויתרו, רבותיי, ענקי רוח, לא ויתרו. אז התמדה, אין דבר כזה יום שעובר עליך בלי מוסר. אין מציאות. שיעור מוסר קבוע שיש לך, שאתה בא לשמוע אותו, אתה לא מוותר עליו. כי זה מביא אותך לקו הנכון, מאזן אותך. אני לא יודע מה לא טוב, אתה יכול לדעת מה טוב. אני אגיד לכם משהו, יש אנשים שמתבלבלים. אני אגיד את זה שתי תועליות, גם לתועלת של הדבר הזה וגם תועלת על מה שאני רוצה לדבר. יש אנשים, יש להם תפילין, מזוזה. הוא שולח אותם לבדיקה למי? לסופר שיבדוק. מי ששולח תפילין ומזוזות לסופר לבדוק, ידע לעצמו שהוא לא בדק את התפילין והמזוזות שלו בחיים שלו. סופר לא יודע לבדוק. מי שיש לו תעודת סופר ובודק הוא פושע. אתם יודעים למה? סופר זה לא מגיע. מגיע זה תעודה אחרת בפני עצמה. מה ההבדל? זה ההבדל. סופר יודע מה טוב, הוא לא יודע מה לא טוב. הוא לא יודע את ההלכות מה לא טוב. מגיע למד מה לא טוב. הוא יודע, זה שאלת תינוק. זה פסול. זה בדיעבד כשר. זה כשר לך תחילה. זה שתי תעודות שונות לחלוטין. וזה שתי הבנות וידיעות שונות. רבותיי, תדעו לכם, לדעת מה טוב, זה לא מלמד אותך מה לא טוב. יצר הרע, אומר הרמח"ל, מראה לך את הטוב לא טוב, את הלא טוב טוב. הוא משקר אותך. זה מידת הנקיות. להגיע להבנה באמת מה טוב ומה לא טוב. כמה אנשים שלא יודעים מה לעשות ובאים לרב, הוא היה בספק. כשהרב מסביר לו, הוא אומר, בוא'נה, אני לא יודע איך לא ראיתי את זה לפני זה. זה כל כך פשוט, זה נכון שהרב אומר. אתה לא ראית? השם נתן לרב עיניים לראות את מה שאתה לא ראית, שלא סייעת לדשמיה. איך אומר בפרקי אבות? עשה לך רב, או קנה לך חבר.
איי, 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 אחד הפירושים אומר, עשה לך רב. עשה אתך רב, תהיה רב אתה. עשה לך רב, תהיה רב. איך? תתמיד. מה אתה חושב שהרב עובדיה נולד הרב עובדיה, הוא נולד עם מצנפת? הוא נולד דינו, כמוני וכמוך, ערום, בלי כלום. הוא לא בכה, גם הוא בכה. גם הוא שאתה לקח מוצץ. אבל תראה מה נהיה, בסוף הוא העניק את כל הדור כולו. למה? התמדה. איזה התמדה הייתה לו? איזה התמדה מפחידה? זה מטורף! רבותיי, זה התמדה של אדם שלא היה מוכן לזוז מילימטר מההרגלים שלו, מהקו שהוא קבע לעצמו. וזה כל הגדולים ככה, תראה, קו ברור, אין תזוזה. יש לו שיעור, אז הוא מגיע לשיעור. תביאי מה? מה זאת אומרת? יש שיעור, מה, אפשר ללכת לשיעור? אני חייב ללכת. אני לא יכול בלי זה. זה כל החיות שלו. אשתו של מרן עליה השלום נפטרה. הרב בא בתוך השבעה לתת שיעור. שכולם עשו קושיות, מה, אבל אסור בדברי תורה? הרב עשה תשובה שלמה על זה. והביא שהאבל שהציבור צריכים לו, מותר לו לתת להם שיעור כרגיל. ואני שמעתי את זה מהרב, שאימא שלי עליה השלום נפטרה. יום שלישי, נסעתי ליהוד, נתתי שיעור כרגיל. עזבתי את הקשיטה, את הבית, את כל הזה, נסעתי, נתתי להם שיעור. אנשים, הרב, יש תשובה של הרב עליה. מה זאת אומרת? יש שיעור. שיעור בשבת נתתי, הכל רגיל. מוצאי שבת, לא ויתרנו. למה? יש תשובה. שאלה מה הרצון שלך? שכנראה לא, לא, אסור, אסור. למה? רוצה לשבת שם לאכול ברקס. מה אסור? הרב עשה, אתה אמר לי, אסור? הוא רוצה לנוח. לא מחפשים לנוח, מחפשים לעשות את מה שצריך לעשות. יש לך התמדה, אתה לא מבטא, קו ישר, ברור. מה יעשו אלה צעירי הצון בלי השיעור? אז אתה הולך, שקיע בעצמך, שאתה בח שמולד, זה ההתמדה שלך. אחר כך אתה רואה גם תוצאות בשטח. אתה רואה תוצאות בשטח אחרות לגמרי מאחרים שהם פעם כן, פעם לא, פעם למה לא. אחר לגמרי. ואתם יודעים, לפעמים אתה נפגש עם אנשים. אחד הדברים הכי מצחיקים בעולם. אני נפגש עם אנשים, והם מסתכלים עליך כזה בעין של, מי אתה בכלל? אתה למדת איתי ביחד, למדנו יחד בבית ספר. נכון? למדנו יחד בבית ספר. אבל כמה זמן עבר מאז? מה אני עשיתי באותם שנים? מה אתה עשית באותם שנים? שכאלה באים, הוא למד איתי. ואם הוא למד איתך, אז מה, זה אומר שהוא קטן? הוא היה בעל כמוך? אתה ב-30 שנה, 40 שנה האלה לא עשית כלום. והוא עשה 40 שנה. איפה אתה ואיפה הוא? הוא חושב שבגלל שהוא היה איתו, אז הוא היה איתי, אני מכיר אותו. אז מה אם אתה מכיר אותו? מה זה אומר? הוא חושב שהזמן אצלו נעצר כמו אצלו. הוא לא מבין, זה המשיך וזה נעצר. היה לו התמדה. היה לו המשך. אתה עצרת שם, בכיתה ו', כיתה ז', כיתה ח', בישיבה קטנה עצרת. הוא המשיך! מה איך יכול להיות שהוא יודע יותר ממני? אתה למדת כמו? אתה התמדת כמו? אתה עזבת באמצע. אתה עשית תחילת נפילה ניסה, אתה נסת באמצע. אתה הפסדת. אתה ברחת. אתה לא היית חייל אמיץ שנלחם בטיפת דמו האחרונה. אתה פשוט ויתרת לעצמך. אלה הם התוצאות. אז מה אתה בא היום ואומר, הוא לא כמוך בכלל, ואתה לא מתקרב לנעליים שלו. אתה מישהו אחר לגמרי, והוא משהו... אתם יודעים כמה אנשים למדו עם הרב עובדיה? אז מה, הם יצאו כמו? שכאלה למדו איתו והם נשארו בעלי בתים פשוטים, לא יודעים אפילו קושי לפתוח דף גמרא. מה זה אומר? אז היית איתו, מה זה אומר? כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, לטבוע את זה מעצמו. לדעת שזה ביכולתנו. כל הבעיה מתחילה, כמו שאמרתי, מתחילת נפילה ניסה. כל כוח ההתמדה שלנו נצא בגלל ש... נו, עזוב, אין לי כוח, אין לי כוח. זה ניסה, מה אתה בורח? עכשיו אני עייף. אין. רבותיי, זה נקרא... תפסתי משהו, התהפך העולם, ואני על זה. אני לא עוזב. אם אני אחפש תירוצים לא לעשות, רבותיי, תירוצים יש מפה ועד להודעה חדשה, איך למה לא לעשות? אמרתי לך, מה שאנשים אומרים לי, למה אתה לא מגיע, לא הגעת לשיעור? אשתי, הילדים, אתה יודע? אמרתי לו, ולמה אני כן מגיע? אתה הרב? לא הבנתי את התשובה. אתה הרב? מה זה הרב? אני לא בן אדם, יש לי, זורם לי עמבה במקום דם? מה ההבדל ביני לבינך? להן אישה ילדים ועניינים? מה ההבדל ביני לבינך? אני אגיד לך מה ההבדל.
שאני מרגיש שאני חייב להגיע, כי אם אני לא אגיע לא יהיה שיעור, אז אני יודע שאני חייב את ההתמדה. אבל אתה אומר, גם בלעדיי זה יהיה בסדר. וזה נורא והיום. למה אתה מוותר לעצמך על שיעור? הגמרא אומרת, לעולם הלמנע אדם עצמו מבית המדרש אפילו שעה אחת. אתם יודעים, אפילו שעה אחת? זאת אומרת, שגם אם היה לך איזה סידור, והוא היה מין בלתי נמנע, ואתה יודע שנשאר לשיעור מתוך שעה רק עוד 10 דקות או 5 דקות, גם ל-5 דקות תגיע. אומרת הגמרא, למה? יכול להיות שב-5 דקות הזה אלה תשמע משהו שוואו, זה בדיוק בשבילך, ואתה תפסיד את זה. אז מה זה קשור? דקה, אתם יודעים מה זה? מילה אחת לשמוע? מילה אחת לשמוע? הלל הזקן יש לו התמדה אינסופית. איזה למדנים הם היו. אפשר לתקלוט מי זה היה הלל הזקן? אפשר לקלוט מה זה נשיא ישראל, רבותיי, הלל הזקן? יש לנו מושג בכלל באנשים הללו? גדולי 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 התנאים. היה עובד למחייתו. ומרוויח עני מרות, רפעיק אחד ליום. מטבע זעום. חצי משכורת יומית. היה משלם לשומר בית המדרש כדי להיכנס לשמוע שיעור תורה. אתם יודעים מה זה חצי משכורת יומית? אני רוצה עוד גבר שישלם חצי משכורת יומית כדי להיכנס ללמוד פה. הוא ייתן לי מחוות לתוך הראש. מה, אתם לא משלמים לי שאני בא? אנשים היום רוצים, יש בי. רגע, אני אבוא ללמוד, יש אצלכם קפה, תה, יש עוגיות, יש סעודה אחרי זה. גם למדים אותו, גם רוצה תנאים. לך לאוניברסיטה, תגיד להם, יש עוגיות, יש זכנבוד, יש, תביא כסף. מה יש? תשלם. אנשים מגיעים לתורה, פתאום חושבים שחייבים להם, אני לא מבין את הדבר הזה. הלל הזקן משלם חצי משכורת יומית, לא מספיק שהוא מרסביח כלום, חצי משכורת יומית כדי ללמוד תורה, אתם מבינים את זה? אין לך כסף, אתה לא נכנס, אין רחמים, לא רואים אותך בעיניים. יום אחד, לא הרוויח. לא היה לו מה לשלם. תן לי להיכנס, אין לי כנס, אז יש לך כסף, אין לך כסף, אין לך כסף שם בחוץ. מה אתם חושבים שהוא עשה? אמרה, מסכת, מביאה שם מסכת יום, מה הוא עשה? עלה לגג, ושם את הראש לו בערובה, כדי לשמוע תורה מפי שמעיה ואבטליון, גדולי הדור. אמר, אני אפסיד שיעור שלהם, אין מצב. אני מת. אותם שם את האוזן, ומקשיב לשיעור דרך הערובה על הגג. כיפאון בחוץ, ירד עליו שלג ברום, ארבע, כמה זה? 300 מטר וחצי שלג. על הבן אדם, והוא ככה. אבטליון אומר, אומר שמעיה לאבטליון, אבטליון אחי, תגיד לי, מה קרה היום? מה זה, זה, זה יום המעונן, שקע חמה שלא בעונתה? הסתכלו, ראו פרצוף של בן אדם דרך הערובה. עלו למעלה, ראו את הגובה של השלג, גרדו את זה מעליו, והיה שבת. והדליקו את התנור, וחיממו את התנור. צלת נפשות, זה חיכני יום שבת. אמרו, ראוי הוא זה לחלל עליו את השבת. תגידו לי אתם, אז אין לך כסף, אתה אנוס, אתה פטור, הולך הביתה. יורד שלג בחוץ, אתה רוצה לבות? הוא הבין שאם אין לו תורה הוא ימות יותר מהר. הוא לא יכול בלי זה. יש לו התמדה, מה אני אפסיד את השיעור של היום, מה אני אעשה אחר כך? מה? אני אשאל אתכם שאלה, רבותיי, אחד שיעביר לך את השיעור אחר כך, זה כמו לשמוע את השיעור מהרב? כמו לשמוע את מה ששמעת בפנים? אחד שעכשיו שומע את השיעור פה, יושב, שומע, זה זאת אומרת אחד שעורד את זה אחרי זה בתוך הקלטה או בתוך שידור חוזר, בחיים זה לא יהיה אותו דבר. עצם האווירה, עצם ההשראה, עצם ה... זה עולם אחר לגמרי. אז כשיש לאדם התמדה, רבותיי, זה נטבע לו בתוך הדם שלו, הוא לא יוותר על זה בחיים שלו. כוח ההתמדה נותן לאדם כוח. כוח! להמשיך הלאה. תראו, אדם שמתחיל לשמור שבת, קשה לו, קשה לו, קשה לו, קשה לו, פחות קשה לו, פחות קשה לו, מתרגל, ואחרי זה, הוא לא מסוגל לדמיין איך אפשר אחרת. אפשר לחלל שבת בכלל, תגיד, השתגעת? בזה, כוחה של התמדה, כוחו של הרגל. להתמדה יש כוח גדול מאוד. בנוסח של התפילה של האשכנזים, יש להם שינויי נוסחים אצלנו, מאצלנו הספרדים, אז אצלם בברכות התורה בבוקר יש ותרגילנו בתורתך. תרגילנו בתורתך. יש קטע של ההתמדה, של ההרגל בתורה. להתרגל. להתרגל לשבת ללמוד. להתרגל לשבת לעמול. להתרגל להיות... ככה בהתמדה זריז, טק, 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 כמו חייל. לא כאשר יעלה המזלג, טוב, נו, בוא ניכנס, יאללה, אין מה לעשות, יאללה, בוא ניכנס לפנים. לא. יש לך, אתה נמצא בתוך הישיבה, יש לך סדר, יש לך מערכת, טק, יש, נכנס, לומד, מלא את הזמן שלי. התמדה.
כמו שצריך. עוד שורה, ועוד שורה, ועוד סיכום, ועוד סיכום בעל פה וסיכום בכתב. ואני לומד את החומר, ואני משנן אותו, ואני חוזר לעצמי. הולך בדרך, מה אמר אביי? טק, טק, טק. מה הרגשה עליו רבה? טק, טק. מה הגמרא מביאה? איך הגמרא מסדרת את הדברים? טק, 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 טק. אני זוכר את זה בעל פה. שתבח שם מולד. איזה יופי. תראה איזה יופי, הכל מסודר. אני יודע. גמרא? זה רק בדיעבד ללמוד אותה בתוך הספר. היא נקראת תורה שבעל פה. אסור לכתוב את הגמרא בכלל. דברים שבכתב, היא הייתה רשאי לומרם בעל פה. אסור לאדם עכשיו לשבת. עכשיו אני יודע את כל התורה בעל פה. יהיה רצון בעזרת השם. אני יודע את כל התורה בעל פה, ואני מתחיל מבראשית, ואני ככה. אומר את כל הפסוקים, זה עבירה. דברים שבכתב את הרשאי לומרם בעל פה. צריך לקרוא את זה מתוך הספר. טוב, יש כבר בשולחן ערוך מביא, מתי מותר דברים שרגילים בפי כולם, ולא רוצה להוציא אחרים מדי חובה, יש בזה כללים, בסדר. אבל סתם, או דרשן, עכשיו אני, כל פסוק שאני ארצה, אני צריך לפתוח ספר. נגמור שבוע הבא. אז מה? מותר, תגיד. לדרשן מותר. אפילו שזה פסוקים שלא מוכרים, מותר לי. בסדר. אבל דברים שבכתב אסור להגיד אותם בעל פה, דברים שבעל פה אסור בכתב. אז איך כתבו את הגמרא? זה עבירה. לכתוב גמרא זה עבירה. גמרא זה בעל פה, תורה שבעל פה. והקדוש ברוך הוא לא קראתי עם ישראל ברית אלא על תורה שבעל פה, שנאמר כי על פי הדברים האלה, קראתי איתך ברית בחורב. אז איך כתבתם את הגמרא? אומרת הגמרא, מי כתב את הגמרא? רבינו הקדוש, רבי יהודה הנשיא. למה הוא כתב את הגמרא? הרי אסור לכתוב. אומרת הגמרא, כיוון שראה שהצרות רבות, ויש הרבה הרבה גלות וצרות שהעמים עושים לעם ישראל, ומתוך הגלות וחשקת הגלות והצרות יכולים חס ושלום לשכוח תורה, תקח תורה מישראל, אמר רבנו הקדוש, עת לעשות לאדוני, יפרו תורתך. בגלל עת לעשות להשם, מפרים את התורה, אף על פי שתורה לא מרשה, אני כותב. והגמרא נכתבה. זאת אומרת, רבותיי, שבעיקרון הגמרא צריכה להיות אצלנו בעל פה. תראו לעצמכם, רבותיי, פעם כולם ידעו הכל בעל פה. לא דבר כזה בכתב. אבל אסור לכתוב. הגמרא אומרת שמה, מצאו מגילת סתרים. מה זה מגילת סתרים? לפי שאסור לכתוב את התורה, היו כותבים ראשי פרקים כל מיני עניינים וגונזים את זה. כי אסור לכתוב. גם מי שהיה מסכם היה מעלים את זה. היום אתה יש לך הכל כתוב. תראו איזה התמדה הייתה להם. זה היה יודע מסכת ביצה, שונה לחבר שלו ביצה, הוא יודע בבא מציאה, הוא שונה לו בבא מציאה. כך אחד מעביר לשני. איזה עולם היה, איזה התמדה הייתה להם. מפחיד, יושבים בשיעור, עם הכל בעל פה. ואתם יודעים? נגלה לכם סוד. במה הזיכרון של האדם תלוי? עד כמה אנחנו צריכים לזכור? אם אדם בא לשיעור עכשיו, והוא יודע שזה כתוב לו על הגמרא, אתם יודעים מה הוא עושה? הוא מקשיב, אני אחזור את זה אחר כך. אבל אם אתה יודע שעכשיו יש שיעור, זה הכל בעל פה, ואחרי זה אני אחזור אחר כך. אם אתה לא שומע עכשיו ולא זוכר, אין לך. אתה יודע איך היה מקשיב? גם הפה פתוח שיכנס מהפה, מהעיניים, מהאוזניים, והוא פותח גם את הידיים שיכנס גם מפה. מה הרב אמר? בוא נחזור ביחד. הולך הביתה, יודע. השיעור נתון. לזיכרונך, עד כמה אתה חפץ בו ומבין שאתה צריך אותו. אני אשאל אותך שאלה. אתה נמצא עכשיו במדבר, אין לך מים, אין לך כלום, ואין מי שיעזור לך. עובר איזה מישהו במהירות על סוס, ואומר לך, תשמע, אין לי זמן בשבילך, אתה רוצה הצלה? יש לך פה טלפון, נכון? אני נותן לך מספר סקור אותו. נותן לך מספר עם 50 ספרות. אתה תזכור או לא תזכור? אני מפתיע לך שאתה תדע לשיר אותו. אתה יודע למה? כי אתה יודע שאם אתה לא זוכר אותו, אתה נשאר במדבר ואתה מת. אתה יודע מה יקרה לך? אתה תשאיר את המספר הזה. זה מספר שאתה לא ישכח אותו בחיים שלך. אתה תשען עם מספר, אתה תקום עם מספר, אתה כולך תהפך להיות כמו מספר 7. למה אתה תזכור, אתה יודע שזה החיים שלך תלויים בזה. אם אדם יודע כי הם חיינו ואורך ימינו, זה החיים שלי, אז יהיה לי התמדה ואני אזכור. איפה הבעיה מתחילה? אין לו כזה מעניין. בסדר, היה שיעור יפה. מה היה? יפה מאוד. כן, מה הרב אמר? אמר דברים גבוהים. אמר דברים גבוהים. אני אומר לך, זה היה שיעור עמוק מאוד. עמוק עמוק, היית שם בעומק. נשארתי ברדוד. אין לי סנפירים. הוא נשאר למעלה. מה עשית שם? צריכים לזכור.
מי שרוצה להצליח, ידע לעצמו, בלי התמדה, אין סיכוי. זה לא אולי תצליח. זה לא תצליח. אתה רוצה להצליח? תתמיד. כל שורה זה הצלחה שלך. כל דקה של ישיבה, אבל בהתמדה, זה הצלחה שלך. כל ויתור זה הנפילה שלך. לא זז. מרן כותב בלכות תלמוד תורה שצריך קביעות יתאים לתורה. הקביעות שיהיה לו שעה שהוא לומד בה ולא מחליף אותה בשום... לא זז ממנה. זה הזמן שהוא יושב ולומד. זה נקרא קביעות יתאים לתורה. אחת השאלות ששאלו את האדם אחרי מותו. מה השאלה הראשונה ששואלים את האדם אחרי מותו? לא יודע גמרא. פותר מים ראשית מדון. מים, אין מים אלא תורה ראשית מדון, על המטה שאין תחילת דינו של אדם אלא על דברי תורה. מה שואלים אותו? קבעת העיתים לתורה. קבעת? זה היה קבוע? או שזה היה פעם ככה, פעם ככה? שאלה שישאלו. מסעת ונתת באמונה? המסע ומתן שלך היה באמונה, היה באמת? או שהיית גנב ורמאי רימית? ציפית לישועה? שאמרנו שם, באים מקץ שנתיים ימים. הרב חידה אומר, מקץ, מם, מסע ומתן באמונה, קוף, קבעת העיתים לתורה, צדיק, ציפית לישועה. באים מקץ, בסוף החיים של האדם, שואלים אותו שלוש שאלות במקץ. מם, קוף, צדיק. שואלים שאלות. אז מה נגיד? ניפול על השאלה הראשונה. לא קבעת. למה? כי היינו עצלנים. קביעות, התמדה. זאת הייתה המעלה של אהרון הכהן. בזה נסיים. שם כתוב אצל אהרון הכהן שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, דבר אל אהרון אחי, בעלותך את הנרות אל מול פני אהרון הנרות יחיו שבעת הנרות, ואז כן אהרון אל מול פני אהרון מנורה אינה נרותיה כאשר ציווה השם את משה. מה אומר רשי? מה זה? היה אז כן אהרון להגיד שבחו של אהרון שלא שינה. מה זה? היה לו התמדה. אבל הוא לא שינה. מה זה הוא לא שינה? מה, אהרון ישנה ממה שהשם אמר? איזה מין שבח? זה מי המשנה ממה שהשם אומר? אומרים שלא שינה, מה זה שלא שינה? הוא לא שינה, כל יום זה היה בהתלהבות כמו בפעם הראשונה. זה לא שינה. תראו ילד שעושה בר מצווה, איך מתלהב? הוא מחכה לבוקר רק לשים את התפילין עליו. פסוד, יש לו תפילין! הלוואי היינו נשארים ככה. מה קורה בהמשך? בהתחלה, אחרי זה הוא מניע אותם לצערנו בארון. פתאום הוא איבד את ההתלהבות שלו. זה אנחנו אומרים גם כן, והרסתיך לי לעולם. והרסתיך לי בצדק ומשפט חזור. הרסתיך לי באמונה וידעתי את אדוני. למה והרסתיך? למה אתה לא אומר נישואין? וניסתיך לי לעולם. אני נוסע נישואין. נישואין זה שלב שהיא כבר אשתך. הירושין זה באמצע. הם לא... נישואין זה כבר אתה... התרגלת לאישה ואתה יכול גם לרדת עליה ולהגיד לה, יאללה, תימן לך שכל. בשלב הירוסין זה שלב שכולם מדברים לאישה בכבוד, מה שלומך, את מרגישה, ואם היא הלכה ברחוב, התקמה לה הרגל, איי, השם יעזור, איזה כפרת, זה מהעוונות שלי, אני אומר לה, זה מהעוונות שלי. אחרי החתונה, את מתעקם לה הרגל, יאללה, מסתולה כמו אמא שלך. מה את לא רח, את הולכת, יא מעבולה, תסקליך, את הולכת, מה יש לך? מה קרה? מה השתנה הלילה הזה מכל הלילות? זה כבר אשתו התרגל, הוא לא צריך עכשיו לעשות דאווינים. זה כבר נגמר בכיס שלו. אתה התרגלת. מתרגלים? יש לזה צד נכון, צד חיובי וצד שלילי. צריך לנצל רבותיי, להוציא מהחשמל את הפלוס. לקחת את הפן החיובי שבדבר. אז ודאי רבותיי זוכים ועולים, יהי רצון שהקדוש ברוך הוא באמת ייתן לנו כוחות להתמיד. בדברי תורה, להתמיד בתפילה, להתמיד בחסד, לא להתיישן, להתחדש, להתחדש ולהתחדש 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 ולהיות תמיד שמחים במעשי המצוות. העולם יעזרנו על דבר כבוד שמו שנזכה באמת לגאולה שלמה, לבשורות טובות. לכן ירצון לומר אמן ורבותיי, אני עכשיו כבר אומר לכם, גם לכם וגם לסובבים אתכם מי ששומע אותי וגם כל אחד יגיד לאחרים. השרים של ישראל שהם נתבעים ונותנים, קודם כל מגיע ישר כוח גדול לכל מי שעזר למתנות לאביונים וכל מה שעזרו במחצית השקל, שרים ואשר חלקם. אבל, רבותיי, אנחנו עוברים שלב הבא. עוד פעם צריך לפתוח את היד ואת הכיס. שם מתקרבים לפסח, צריך לתת קמחא דפסחא, מעות חיטים, כסף למשפחות לחגים.
ואני מבקש שכל אחד יעשה מאמץ. אתם זוכרים מכל שנה, סל שאנחנו לוקחים למשפחה, זה אנחנו לוקחים כל שנה 500 שקל. מי יכול סל אחד? תבוא עליו ברכה. מי יכול שתי סלים? תבוא. מי יכול ארבע סלים? יוק אלה, אמרו לי הרב, אני לוקח 10 סלים. שכם באשר חלקה, אחד אמר חצי סל. קשה לו, חזק וברוך, אבל הוא משתתף. זה הלכה שכתוב שכן אורך שכל אחד חייב ליתן את הדבר הזה. זה לא איזה המלצה. לכן אני אומר, רבותיי, יש הרבה משפחות. חג פסק הוא לא חג פשוט, הוא ארוך. יש בו הרבה הוצאות. כל האוכל יוצא מהבית, צריך לחדש מלאי, זה מצות, זה הכל קשר לפסח. זה הוצאות מרובות, זה לפעמים גם בגדים לילדים שכאלה, אין להם נעליים, אין להם חשמל לשלם לחג. אנחנו לא נותנים לאנשים לא ארגזים של מזון, ולא, אנחנו לא נותנים, אנחנו נותנים כסף חי, ועוזרים למשפחות האלה שיהיה להם שמחה בחג. וזה לא אנחנו עוזרים, זה אתם. אנחנו שליחים שלכם. משתדלים להיות שליחים טובים. מה שאני מבקש זה רבותיי שכל אחד עושה מאמץ, וידע לעצמו. כשאנחנו אומר, תשמח את שלי, אני אשמח את שלך. לכן אני מבקש כאן, שכל אחד ששומע אותי, שישתדל בכל כוח, לא רק עצמו. הורים, מכרים, ידידים, חברים, עבודה, שכנים, בואו תעזרו. תעזרו בחג פסח הזה, שלא יהיה חס ושלום משפחה אחת שתשב בעצב. חס ושלום. כולם ישבו סביב שולחן הסדר, מסובים, בשמחה ובטוב לבב. וזה הזכות שלנו. ככה ברור עולם בוודאי יראה בעוניינו, ויזכה אותנו לגאולה שלמה, יוציא אותנו מצרה לרווחה, מאפלה לאורה, אמן כן יהי רצון, ויזכו וימצאו.